שירי ספקטור בן-ארי, ראש צוות קיימות וסביבה במחקר, במרכז המיד, המחקר והמידע של הכנסת. ערכה מחקר משווה לגבי מנגנונים ליישום ה-SDG. נשמח אם תספרי לנו על, על מנגנונים אפשריים לייש, ליישום ולשיתוף פעולה בין המגזרים השונים בקידום יעדים ולגבי תפקידה של הכנסת. טוב, תודה רבה. שלום לכולם. Um, אני, אני אתחיל דווקא מהשאלה השנייה שלך, uh, אני חושבת שתפקידה של הכנסת במקום הזה הוא לא, הוא לא ברור מאליו. Uh, זאת אומרת, ברור מה תפקידה של הממשלה, במידה מסוימת אפילו ברור מה תפקידה של החברה האזרחית, תפקידה של הכנסת הוא uh, איפשהו בביניים. אבל כבר בהכרזה הראשונית של אג'נדה 2030, התייחסו לתפקידם של פרלמנטים ביישום של ה-SDGs, וזה מתקשר לתפקיד, לשלושה תפקידים המאוד ברורים של הפרלמנטים בכל רחבי העולם. תפקיד ראשון, זה כל מה שקשור בחקיקה, מן הסתם. כל יישום של ה-SDGs הרבה פעמים צריך להיות מלווה בחקיקה, והחקיקה הראשית והחשובה מכולם בהקשר זה היא חקיקת התקציב. מדינות, אנחנו רואים בפרלמנטים שונים בעולם ש, שיש עיסוק לא קטן בנושא של ה-SDGs במסגרת דיוני התקציב, ופרלמנטים דורשים במסגרת הדיונים האלה להכניס את, את ה-SDGs השונים לתוך, לתוך סעיפי התקציב השונים. התפקיד השני זה תפקיד, וזה בעיניי התפקיד הכי חשוב בהקשר של ה-SDGs, תפקיד הפיקוח על עבודת הממשלה. Eh, כאשר eh, זה זה בליבו של, של, בליבה של העשייה הפרלמנטרית, eh, כל עבודת eh, ועדות, eh, ועדות הפרלמנט, עבודת המליאה, השאילתות, הדיונים, eh, eh, כל זה אמור eh, להוות איזשהו פיקוח eh, על עבודת הממשלה, eh, גם בהקשר של ה-SDGs. והתפקיד השלישי הוא לשים, eh, הוא, הוא להעלות דברים על סדר היום הציבורי. וזה המקום ש, שאני חושבת ש, שהכנסת והחברה האזרחית יכולים, יכולים לשתף פעולה. למעשה, איך שאני רואה את זה, הכנסת צריכה להיות כיכר העיר בהקשר של ה-SDGs. כמו שאנחנו יכולים לראות, אמנם בכל התהליך של העבודה על הדוח הממשלתי, היה פה שיתוף, שיתוף של הממשלה, גם את הכנסת וגם את החברה האזרחית וגם את המגזר העסקי. אבל אפשר לראות למשל בכל, בתהליך שגלית הציגה פה, למשל ההחלטה, ההחלטה למה יהיו הנושאים המרכזיים, מה מהם מה הסוגיות האסטרטגיות שמדינת ישראל צריכה לעסוק בהן בהקשר של SDGs. החלטה כזאת בעיניי צריכה להיערך בכנסת, היא צריכה להיערך על ידי הריבון, על ידי, בשיתוף פעולה של, של הגורמים האזרחיים השונים, של חברי הכנסת השונים, כמובן של, של משרדי הממשלה. בהחלט אפשר לראות שזו החלטה שהתקבלה ב, על ידי המועצה הלאומית לכלכלה מבחינת סוג, או, או הממשלה באופן כללי. יכול להיות, לא, יכול להיות מה שאני אומרת, מבחינת הסוגיות עצמן, עכשיו שוב, כמובן, זה, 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 זה לגיטימי, זה ממשל נבחרת, זה לגיטימי שהחלטות יתקבלו בה, זה הכל טוב ויפה. בעיניי, נכון שלפחות חלק מהדיון הזה, או, או ביקורת על, ה, על, ה, על ההחלטה שהתקבלה, תיערך גם בכנסת, ויהיה סיי לגופים השונים. זה בכללית, זה, זה, זה בכללי, אמור להיות תפקיד, תפקיד הפרלמנטים. עכשיו, אנחנו יכולים לראות דוגמאות מאוד מאוד, מאוד שונות ברחבי העולם לאיך פרלמנטים מצליחים לגעת בנושא של ה-SDGs. הוזכה פה קודם הביטוי שאהבתי, ה-SDG-Wash. זה קיים, זה בהחלט קיים גם בפרלמנטים, זאת אומרת, מכיוון שה-SDGs זה בעצם הכל. זה, זה, זה לגעת בכל הסוגיות שמן הסתם פרלמנטים עוסקים בהם ב, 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 בחיי היומיום שלהם. אם זה כמו שיש בכנסת ועדה לקידום מעמד האישה, אז, אז יכולים לקרוא לה SDG 5, ואם יש את ועדת הפנים והגנת הסביבה, אז יכולים לקרוא לה SDG 13 ו-SDG 11. הרבה פרלמנטים, לפחות ב, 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 בתחילת הדרך, עסקו הרבה מאוד ב-SDG-Wash. זאת אומרת שגם אם, גם, גם אם היה עיסוק אה, אה, ב-SDG, זה אה, היה אה, איזשהו אזכור לנושא, זה למעשה היה יותר אה, אה, הלבשה של הטרמינולוגיה על, על דברים קיימים. ויש איזשהו ניסיון אה, ל אה, לעשות איזושהי אה, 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 איזושה פנייה ו ו ו ולנסות לראות איך עושים את זה אה, בצורה, אה, בצורה יותר מהותית. ויש בעיניי שני תנאים מרכזיים ליכולתו של פרלמנט לעסוק בנושא ה SDGs. אחד, שלושה, של... שלושה דברים. אחד, שיהיה פרלמנט ותהיה ממשלה נבחרת, שזה, שזה נראה לי אחת הבעיות הקשות שלנו כרגע. דבר שני, שיהיו מוסדות תוך פרלמנטריים שיכולים לעסוק ב-SDGs, ולמה אני מתכוונת? בניגוד למבנה הממשלה ובניגוד למבנה הכנסת, שכל, שכל משרד ממשלתי יש לו את הסמכויות שלו ואת האג'נדה שלו, או לכל ועדת כנסת יש את הסמכויות שלה ואת האג'נדה שלה, ה-SDG הוא, זה מערכת רוחבית, שמאוד מאוד קשה למוסדות להתמודד עם, עם חשיבה רוחבית כזאת. מאוד קשה היום למשרד ממשלתי מסוים או לוועדת כנסת מסוימת לבוא ולדון בדברים שבסמכויות של משרד ממשלתי אחר או של ועדת כנסת אחרת. לפעמים זה, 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 זה ברמת הלא מקובל ואל תתעסקו בדברים שלי. ולפעמים זה פשוט ממקום של, של, של מומחיות וממקום שלמשרד מסוים יש תקציב לנושא אחד ולמשרד אחר יש תקציב לנושא אחר והנושאים האלה לא מדברים אחד עם השני. אנחנו יכולים לראות ברחבי העולם ש, שגם פרלמנטים וגם ממשלות שמים הרבה מאוד דגש על למצוא את המנגנון המוסדי שיאפשר את שיתוף הפעולה הזה או שיאפשר את ההסתכלות הרוחבית הזאת. ובפרלמנטים זה, זה יכול להיות בהרבה מאוד צורות, אם זה הנושא שה-SDGs הוא מושם בסמכותה של... ועדה, ועדה שמוקמת במיוחד בשביל הנושא, הנושא הזה, יש פרלמנטים שהקימו ועדות לנושא פיתוח בר קיימא או לנושא ה-SDGs בכלל, יש כאלה שנתנו את הסמכות לאיזשהו מגוון גדול של ועדות, זאת אומרת כל ועדה לוקחת את הנושא שלה, אבל יש איזשהו גוף שתפקידו לתכלל את הנושא הזה בתוך הפרלמנט. יש כאלה שהקימו איזשהו גוף שהוא לא ממש ועדה, אלא גוף מייעץ, זאת אומרת שהוא נגיד שיתוף פעולה של, mm. של ועדות, יחד עם אנשי המקצוע בתוך הפרלמנט. כל, כל פרלמנט עשה את זה. לפי, לפי החלטה שלו, יש למשל, יש פרלמנטים שה, שהנטייה שלהם היא, היא להוריד את כמות הוועדות, גם, גם בכנסת עכשיו. הנטייה היא לא להתפרס ולהקים עוד ועוד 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 ועוד, ועוד ועדות. ו, ולכן יכול להיות שהדרך שה, שתיבחר תהיה להקים איזשהו גוף שהוא לא סטטוטורי, הוא לא ועדה סטטוטורית, אבל הוא גוף שהוא הוא מכיל גם חברי כנסת וגם, וגם אנשי מקצוע. כרגע המצב בכנסת הוא שאנחנו בוחנים את הדברים, בוחנים איזה מנגנונים יש ברחבי העולם, בוחנים את, את החלטת הממשלה ומברכים עליה, מאוד מאוד חשוב לי להגיד, שגם מברכים על ההתקדמות הגדולה מאוד שנעשתה שנעשת השנה, השנה הזאת. אנחנו עוקבים אחרי הנושא של ה-SDGs כבר לפחות שנתיים ומשהו, ובתחילת הדרך כל מה שאמרנו הוא... אנחנו רוצים לעסוק בזה ככנסת, אבל כל עוד הממשלה לא עושה, לא עושה שום דבר בעניין, אין לנו על מה לפקח. ואני כן חייבת להגיד שיש הרבה מאוד התקדמות בנושא הזה מהצד של הממשלה, ומאוד חשוב לי גם להגיד שיש שיתוף של הכנסת כל, לאורך כל התהליך, ואני חושבת שלגלית מגיע בהחלט קרדיט על הנושא הזה. אז זה גם משהו שהיה חשוב להגיד. אז אמרנו, יש חשיבות למנגנון, ויש חשיבות האם נעשית עבודה ברמת הממשלה כדי שלפרלמנט תהיה, תהיה איזושהי יכולת לפקח על הנושא.